קהל קדוש, למי יש פה שטרות של ישראל? שטרות, כל השטרות. 4 שטרות יש כמה. אתה אדום, כחול, ירוק, צהוב, כתום, לא משנה. אתה יודע, חיים שלי. בנק ישראל, בן... רבותיי, שטר של 20, בכסף המדינה נמצאת הגברת רחל המשוררת. כסף זה דבר חשוב? זה דבר חשוב. כסף זה כוח. בעל המאה הוא בעל... אין משפטים שאתם יודעים אותם בעל פה כפרה עליכם. רחל המשוררת נמצאת בשטר של ה-20. רחל המשוררת נפטרה בגיל 40. רחל המשוררת נפטרה בלי בעל וילדים. רחל המשוררת נהילה מעל עשרות רומנים עם גברים ביניהם לא יהודים. היא נמצאת על שטר מדינת ישראל, שטר של 20. שטר של 50. מי הוא? אבי אבות אטומה. מי הוא? שאול צ'רניחובסקי. שאול צ'רניחובסקי, זה היה כופר בתורה שאתם לא מאמינים באיזו רמת כפירה. אתם יודעים למי התחתן שאול צ'רניחובסקי? הוא התחתן עם גויה. הוא נישא לגויה ונולדו לו גויים. והוא תמך בהתבוללות ומחיה עם גויות וטען שהן טובות יותר מיהודיות. הוא על שטר מדינת ישראל הציונות, שטר 50. כלב שאול. על שטר של 100 נמצאת איתנו לאה, לאה גולדברג. לאה גולדברג נפטרה גם היא אחרי אין ספור רומנים וגם אם לא יהודיים, ונפטרה, אם אינני טועה, לעניות דעתי גם ללא צאצאים, והיא נמצאת על שטר 100 של מדינת היהודים. ועל שטר של 200 נמצא נתן אלתרמן. מי זה נתן אלתרמן? נתן אלתרמן, הייתה לו בת אחת, קראו לה תרצה, והיא תרצה אתר, והיא הייתה הבת היחידה שלו שבגיל 36 התאבדה. נתן אלתרמן תמך בעוד, מאוד, מאוד, מאוד בהתבוללות. הוא אהב את הגויים, והוא היה ציוני אדוק. הוא היה מאלה שבזו ליהדות החרדית. אתם יודעים מה משותף לארבעת השטרות האלה? ציונות, כפירה, זנות והתבוללות. זה מה שהם רוצים במדינה שנראה כל בוקר, כל צהריים, ערב, שנצפה בתמונות ואנשים שהחריבו את היהדות. פניה של מדינת ישראל. אין פה את הרמב״ם. אין פה את הרב עובדיה. חס ושלום לא יהיה פה את הרב קניבסקי. שלא ישאלו מי זה, אבל שישאלו על אלה מי אלה, בוויקיפדיה ימצאו שיש להם עוד מחנה משותף עם אח שימם, שלא נשאר מהם זרע. כי אם למישהו פה היה ילדים, הם גויים. ואם למישהו אחר היה ילדים, הם התאבדו. ולאחרים לא היו ילדים. מארבעתם, אין לאף אחד זרע יהודי. זה מה שהם רוצים, נמריה לעוף שלי. הם רוצים אותנו גויים.